מהלימודים שלי בחיידר, אני לא זוכר כמעט שום דבר. עברתי שם מכות והתעללויות, אבל זה רק זיכרון כללי של ידיעה שהדברים האלו היו. סיפורים ספציפיים יש לי מעט מאוד. בתוכי הרגשתי חזק. אני לא זוכר את הילדות שלי כטראומה. 40 שנה אחרי זה, אחי נסיך העלה פוסט על החוויות שלו מהחיידר. הוא הוסיף לפוסט את ההשטג זו ילדותי ופרסם אותו. כשהם היכו אותי הייתי שומר על רשת פנים חתומה. עשיתי את זה כדי להיות אמיץ. אבל בעיקר כדי לא לתת להם את ההנאה. לרוב זה גרם לי לחטוף שבעתיים. לפעמים עד שנשברתי ובכיתי מכאב. הייתי בורח לשירותים, המקום היחיד שאלוהים לא נמצא בו, וקיללתי בלחש. הפוסט הפך לוויראלי. במשך שבועות עלו מאות עדויות מכל מקום ומכל גיל. ופתאום הבנתי שזה ממשיך עד היום. לילי עדיין מרביץ לילדים? כן. ממש? חזק? אני ממש הרביץ לי הרבה. הוא מרביץ עם סרגל ארוך. מרביץ עם מקל ולך עם סרגל ארוך? מסתכלים בחלום אני בא עם סרגל ארוך כזה. זה בדיוק הרב שאני מדבר עליו. אני יודע שעד ברגע זה הוא מלמד בבית ספר של ספרדים. הוא פעם הרביץ לי בידיים כל כך שכל הידיים שלי היו כחולות, והלכתי למנהל, אמרתי לו... הוא אמר לי, עד החתון הזה יבוא, ונגמר. הרב השני הכי מתעלל שאני מכיר, הוא היום מנהל של אחד הסמינרים הכי גדולים. השינוי לא חל. כשהגענו ביום הראשון, היה לו פטיש ביד, פטיש מעץ, והוא דפק על השולחן. הוא אמר, זה הפטיש שלי. פטיש עץ, קטן, חמוד. היה זורק, זה היה מסתובב באוויר, ואתה היית צריך ללמוד שאם אתה פטפט עם מישהו, אז כדאי לעשות את התנועה הזאת. אם אתה לא תעשה את התנועה הזאת בזמן, זה עלול לפגוע בך, וזה חבל. אז לא לפטפט בשיעור. לא פטפטנו, היינו ילדים מאוד ממושמעים. למדנו הרבה. אני לא זוכר כלום, האמת. אבל אני משוכנע שלמדנו הרבה, כי זה מה שעשינו, זה מה שהיה לעשות. אבל זה היה, אתה בלחץ, אתה כל הזמן באיקון, תקשיב, כאילו, אתה ילד, יש איש מבוגר עם פטיש בכיתה. זה היה איזה 3 ימים אחרי שהגענו למכינה, ואז נכנס הרב. כולנו עמדנו, כי כשנכנס המנהל כולם עומדים, היינו בשקט, הוריד את החגורה שלו, ועשה ככה. מי שלא מתנהג טוב, זה מה שיהיה לו. פעם ראשונה שאני זוכר באמת שקיבלתי מכות, שכאב, בכיתי זה באמת בכיתה א' שם, שזה בגיל 5. שכבתי שם על הרצפה בוכה, והמורה דרש מכל הכיתה, להסתכל עליי ככה חצי שעה, כולם בשקט, שאני בוכה. אני זוכר כבר שביום הראשון, אתה יודע, אתה בא מהגן ואתה בא למכינה, ואתה יודע, אתה עוד לא עדיין רגיל לדעת אתה נכנס למסגרת קצת יותר קשוחה מאשר איפה שהיית, ובחנו את הגבולות שלו, אני חושב שהוא אז עבר לכיתה השנייה ובצענו חוץ על החצר, אני ועוד 2 חברים, ואז הוא קרא לנו לכיתה, שכל הכיתה ישבו, והוא ביקש מאיתנו שכל אחד יושיט את היד שלו בצורה כזאת, ומנחית לי מהסוף של הלייסט על האצבעות. אני זוכר שבכיתי, לפחות איזה 15 שעה מהכאבים. לי לא, כאילו, אני לא זוכר שעשו לי משהו בכיתה הקטנה, אבל אני זוכר שלילד פשוט קשרו לו את הידיים עם אזיקון, שמו אותו על הכיסא והושיבו אותו שם כל ההפסקה, ככה עם אזיקונים. הייתי קטן ולא ידעתי, כאילו, חשבתי שזה צריך לעשות ככה, ויצאתי החוצה לשחק עם כולם. הוא נשאר בכיתה לבד. אני זוכר כיתה א' כבר, איזה שפעם נרתמתי, תפצתי, חלמתי, אני לא יודע מה היה. כאילו מתאים היה לי לחלום, הייתי חלמן, אני אוהב לחלום
הוא טבע אליי, הוא היה בא כנראה ביום של קריז, כי זה לא היה כזה מתאים לו, הוא פשוט הרים אותי מהאוזן, תפס לי את האוזן ואני יושן. הוא הרים אותך באוויר. כן, דרך האוזן. וכאב לי פה, כי נמשכתי מפה, והאור כאילו מפה נמתח. אז היה לי פחד שכאילו היא קרה לי הפרצוף מהצד הזה, וזה כאילו לא חשבתי על האוזן הכואבת, נראה לי יותר חשבתי מה קורה. הייתי בערך בן 7, הגישו לארוחת צהריים אטריות. וזה היה מגעיל נורא, הרב דרש ממני לאכול. לא יכולתי, הכנסתי לפה ולא יכולתי. אז הוא קרא לטבחית, תפס לי את הידיים מאחורה, והיא הכילה אותי. הכילה אותי עד שהכיתי. זה מה שאני זוכר, הכיתי ובלוק, אני לא זוכר יותר שום דבר. אבל למרות שאני זוכר את הסיפור הזה, אין לי שום רגש כלפיו. זה היה. לא שזה טוב, לא שזה רע, טכני לחלוטין. זוכר שהפעם הראשונה שחטפתי מכות, זה היה פיצוץ כזה שאני זוכר, הייתי בשוק, לא בכיתי איזה כמה דקות. מכה שהכאיבה ברמות. אחרי זה אתה כבר מבין שזה מה שיהיה, אז אתה מתרגל. אתה יודע, הסתכלתי לפני כמה ימים על התמונות שלי באותו גיל, ואני מסתכל ואני אומר לעצמי, לזה, אולי חצי מטר, כאילו, לזה אתה... איך נראות אצבעות של ילד בגיל? איך בן אדם מסוגל לקחת ילד בגיל 6 ולתת לו מכה אכזרית, כאילו? ואני מניח אחרי זה לישון גם טוב בלילה. כל מורה היה לו סגנון אחר של התעללות. אז הוא היה שם לך פלפל חריף בפה, וסוגר עם סלוטייפ את הידיים אחורי הגב, וגם את הפה שלנו. עשו לך את זה? כן. והיה מורה שהיה עושה לך עם הסנטר ככה, נותן לך מכות ככה עם השיניים. אתה יודע, עצם זה שרבנים מגיעים לכיתה והם פותחים את התיק שלהם ושמים לך את הכלי משחית זה כמו שיש לך לוח ויש לך גיר ויש לך ספר ויש לך מקל. או חגורה, או סרגל. היה לי רבא עם צינור גומי. הוא היה ממש קול, הוא היה הרבא הכי מגניב בחדר, אני חושב. הוא היה רהוט, הוא היה שנון. היה לו צינור גומי ארוך שחור שהוא היה שומר בחדר רבס. הוא היה נכנס איתו לכיתה ככה, דופק על היד, הייתה דממה, כל יום. אימה. אימה. אבל זה נורמלי. אם אתה זה, בוא הנה לפה. בוא, אתה... ואתה יודע שזה יפגע, זה לא משנה מה אתה תעשה. אתה עומד ככה ואתה עושה את התנועה הזאת, וזה בסוף פוגע לך, אני יודע, ברגל, בטוחס, זה פוגע איפשהו. אני חושב הדבר היחיד שיותר כואב מזה זה סרגל על קצות האצבעות, סרגל מתכת על קצות האצבעות, שזה בכיתה ד'. קודם כל התנועה הזאת שהנפנוף לפני, זה הרגע שבונה הלב שלך נופל. אתה יודע מה הולך לבוא, מחזיק לך ככה את היד. שזה גם לא משהו שאתה יכול, אתה לא יכול לעשות את זה. התנועה הזאת היא מאוד חשובה. היא נותנת תחושה פסיכולוגית כן, אפילו יש לך מה לשים על. כאן אין לך מה לשים על. היד שלך כאן מושטת, והרבא עושה את התנועה הזאת שהיה לפני כדי לכוון. אתה יודע, רצוי שזה יפגע איפה שצריך. ואז פק, זה כואב נורא. זה כואב יותר מהצינור גומי. היה גם תוך כדי, היה לו דברים שהוא היה אומר, אני לא מדבר בשיעור כזה. זאת אומרת, היה טקסט. השיטה היא לא להידברות או משהו, ישר מכות, וזה היה גם כאילו, דבר ראשון, בלי איזשהו התראה או משהו. חזרת דקה מאוחר יותר מהפסקת צהריים, או לא הקשבת לו בתור לגמרי, לא כתבת באמצע. זה ילדים מכל הגילאים, ילדים שהם מחונכים, ילדים שיושבים ועושים את מה שצריך. לא עבר יום שלפחות 5 ילדים קיפלו איזה סתירה. אני חושב שאני הייתי מהאשכנזים, קיבלתי מכות ברמה כמעט כמו הספרדים. והם בפאר היו מקבלים הרבה יותר. כאילו, בעשרות אחוזים. היה לנו ילד ספרדי, כל יום היה חוטף מכות, כל יום, בלי שום סיבה, היה נכנס לכיתה סטים של מכות. ספרדים, חוזרים בתשובה, עולים חדשים מרוסיה, אוטומטית הם... פחות מוגנים. הם בלואו-קאסט, והרבנים יכולים להתעלל בהם יותר. בגלל שההורים שלי הם בעלי תשובה,
נכון שנולדתי למשפחה חרדית, בקהילה חרדית, אבל לבעלי תשובה זה סוג של, מתייחסים אליהם, כאילו, אתה יודע, כמו סוג של מום, אני רואה את זה. מגיל קטן אני הרגשתי שמכל הכיוונים רוצים להנמיך לי את הביטחון העצמי. הייתי ילד כפות, מאוד. בלי להגזים יומיומי. מהחברים לבית ספר, כמעט יומיומי מההורים, וגם מהמורים לבית ספר. גרמו לי להרגיש, מאז שאני קטן, שזה בסדר. שזה החינוך. אני אפילו האמנתי בזה. גדלתי במשפחה חרדית, אבא רב אזורי בפתח תקווה. אני אישית שומר מצוות גם כיום. ככל שגדלת יותר, אז רמת האלימות עלתה. זה היה אלימות ברמה האכזרית ביותר שיכולה להיות. אנחנו היינו קוראים לזה בית האימה. במובנים הכי גרועים שיכולים להיות. אני פוגש היום אברכים. אברכי כולל, שגרים באלעד, איפה שאני גר. והם זוכרים את זה טוב. הם אומרים לי, זה היה מקום רע. זה היה מקום רע. כאילו, אני לא מדבר איתך על חבר'ה שחזרו בשאלה. חבר'ה שהיום, אברכי כולל, יש להם משפחות. כשאתה מזכיר להם את השמות, הם מקללים. אחרי שעזבתי את החדר ועברתי לישיבה, הרב וולבה, שהיה אחד האנשים הכי נחשבים מבחינת חינוך, יצא בקריאה נגד להכות ילדים, לאט לאט עוד רבנים הצטרפו לדברים שלו, והתחילו להיפתח חיידרים שלא מכים בהם. ואני שלחתי את הילדים שלי לשם. אחרי שהתגרשתי, אחד מהילדים עבר לחיידר אחר. 3 שבועות אחרי שהלימודים התחילו, הילד חזר הביתה בלילה, והוא אמר לי שהרבי היכה אותו מכות חזקות מול כל הכיתה. כשהלך לישון, באותו ערב התקשרתי אל הרבי שלו והקלטתי את השיחה. ממש נתת לו מכות חזקות, 4 מכות או 5 מכות חזקות על היד. כן, הוא צודק, אני אגיד לך למה. כי כשאתה נותן עונש לילד, והילד מתחיל להתפקע מצחוק. כן, מדובר אבל על ילד בן 5 שרק עכשיו נכנס לכיתה, מתחיל שיטת לימוד חדשה. תראה, כולם מתחילים רק לכיתה א', וכולם לא רגילים למשהו אחר. אז למה נתת לו עוד מכות? כדי שיפסיק להתפקע מצחוק? כי רציתי לתת לו איזה אפקט של ענישה. אם בן אדם נהנה מזה, אז זה לא נקרא ענישה. לא נהנה ממכות, לא מהבושות. אתה אומר כתוב בחז"ל שמותר לתת מכות, אז אתה נותן מכות לילד. כתוב יותר מזה. כתוב שצריך לתת מכות. יש למשל גמרא שאומרת, ילד שלא קורא, מה עושים איתו? אומרת הגמרא, מרביצים לו. בחוסך שבטו שונא בנו, אין לי הוראה. ופה יש לי הוראה. אומרים, הוא לא קורא, תכה אותו. אז ככה אני נוהג וככה פה נוהגים. כל המורים? כן. עד איזה גיל? כל זמן שזה נצרך. בוא נעשה הכללה, אבל אפשר להגיד שאצל בנים המורים לא לומדים חינוך. טוב, היית אברך, אתה לא יכול להחזיק זמן בכולל, ודוחפים אותך להיות מחנך. עזוב את זה שאתה נהיה הורה בגיל 20 והרבה בעיות. אז קודם כל אין להם כלים בכלל להתמודד עם דברים כאלה. ההסתכלות שלו על זה שילד צוחק ממכות, הוא פשוט לא מבין כלום. לצחוק זה חלק מהישרדות. לא לבכות זה חלק מהישרדות. אני צוחק, אז אני מנסה להיות גיבור. היום הראשון של הלימודים בכיתה ז' הגיע אחרי הצהריים. מי שהיה אמור ללמד אותנו הודיע שהוא מתפטר. אז זה היה, החיידר היה בקומה תחתונה במוסדות של החסידות, אז בקומות העליונות היה כולל וישיבה וזה. אז המנהל פשוט הלך לכולל ואמר לראש כולל, תגיד, תשמע, ילדים יושבים בכיתה ולא קורה כלום, תביא מישהו. זה בחור מוכשר שהלך אותו לשבת איתנו. ואז הגיעה תקופה איומה. ילדים חטפו ממנו, היה לך סתירות של הלחי שלך נכנסת בשיניים וכל הפה שלך מדמם. מקלות, בעיטות, ילדים התקפלו על הרצפה ובעיטות מתחת השולחן. אתה יודע מה, כל זה לא חמור כל כך כמו הזעם הזה. הוא מתחיל להכות,
להרביץ ידיים ורגליים. והילד נופל על הרצפה והמחנך בועט, ואז בן מבוגר של 80 קילו משתולל פה במרכז הכיתה, אז שאר הילדים עפים הצידה. הוא משתולל. אתם גם הולכים לפי הגרא או שאין קשר? יש ודאי קשר, כי הגרא הולך לפי חז"ל, בלי לא זז מזה, אז... מכות נמרצות וחזקות שכתוב שם? כן. אחרי השיחה עם הרבה, התקשרתי גם למנהל שלו, גם את השיחה הזו הקלטתי. אני אומנם טענתי שאני לא רוצה שיקו את הילד שלי בכלל, אבל בעצם מה שאתה אמרת, שרק לעתים מאוד רחוקות, וזה מהדברים היה נשמע כאילו זה, נניח ילד לומד בחדר 8-9 שנים, הוא יקבל אולי פעם, בממוצע נגיד כל ילד מקבל מכה פעם אחת בכל ילד. לא, בפירוש לא נכון. אלא מה נכון? יותר מזה. ילד רגיל לרגשות בריאים, שאני קורא לזה. אז ברוך השם, יש מצב שילדים גונבים, יש מצב שילדים משקרים, יש מצב שילדים מדברים ניבול פה, יש מצב שעושים סתם שטויות. וכל הדברים האלה הם עשויים לקבל מקום. וכל הדברים האלה, אז אם נראה שזה הזמן וזה המקום כדי זה, אז משתמשים במטבע הזה. יש את המחנכים שמשתגעים עליך, שהם באו עצבנים מהבית, שקרה להם משהו. יש את הסדיסטים שממש מסדרים לך את הפאות, מרביצים, מבקשים לך להוריד את המכנסיים. יש פרוסס לאלימות שלהם. המנהל הוא איש חינוך דגול, הוא הוציא ספרים על חינוך. אם יש מישהו שההורים שלי, כאילו, מבחינה חינוכית, מצטטים, כשהיית מגיע אליו, הוא היה אומר, בוא הנה, היית צריך לעקוף לו את השולחן במשרד, הוא היה מסתובב. עכשיו, אתה היית מגיע ככה. תוריד את הידיים. עכשיו, אתה מוריד, אבל אתה לא יכול להוריד. עכשיו, הוא מתעצבן עליך שאתה לא מוריד את הידיים. עכשיו, זה בלתי נשלט, אתה ילד. אוקיי, תגיד לי שאתה הולך לתת לי עם גרזן, ותגיד לי את זה. אני לא יכול לא להוריד את הידיים. תוריד את הידיים, ומביא לך כפה על היד, ואתה מנסה להוריד את הידיים, ועוד פעם עולות בחזרה, מביא לך עוד כפה על היד, תוריד את הידיים. בסוף אתה מוריד קצת את הידיים, כן? ואז מגיע הקטע הזה. זה מין ליטוף כזה על הלחי. הוא מחייך תוך כדי. עכשיו, אתה לחוץ טילים, אוקיי? אתה מרים את היד, חזרה. עוד פעם אתה מקבל כפה על היד, אז אתה מוריד את הידיים. ואז הוא מתחיל עם זה. קיצור, זה מין משחק כזה, והוא נהנה, כאילו הוא נהנה, אתה רואה את הפרצוף שלו, הוא ממש מבסוט. ואז מגיע הרגע שפח! עכשיו, הייתה לו יד שמנה. אז הכפה עצמה הייתה מצלצלת טילים, בגלל היד האהבה שהייתה לו. הטקס סביב זה. הלב שלך דופק. זאת אומרת, זה לא הסתירה כמו הפחד. הכיסאות בעבר היו כיסאות עם מין קרשים כאלה, בעובי כזה, ורוחב כזה, ועובי כזה, וזה משהו, עם זה הוא היה מכה אותנו. אז הוא העמיד את כולנו בשורה, נגיד 14 ילדים או משהו כזה, והיינו צריכים לשים את כף היד, ומכה ממש חזקה על כף היד. הפחד מהמכה הוא הרבה יותר קשה מהמכה. אני הייתי אחרון בשורה. עמדתי שם בסוף מפוחד, וכל ילד חוטף את המכה. אז כל מכה של ילד, כבר בלב שלך יש מכה, כי אתה יודע שעוד מעט זה יגיע לך, והיינו שורה של מכות. היו כאלה שהיה להם את המקל, אבל היו כאלה שאומרים לך, עשית עונש, מחר שאתה מגיע לחיידר, תביא איתך מקל. תביא איתך מקל, תמצא ברחוב. אני זוכר שהיה משא ומתן בין הילדים, איזה מקל להביא, זה כואב, זה פחות כואב. אתה מאוד מאוד מקווה שעד מחר הדברים יירגעו. הוא לא ישתמש בזה באמת. כי יום שלם יעבור. מה, הוא יהיה עצבני מחר? לא יקרה, נכון? ואז אתה לא מביא מקל. אתה סומך על השכחה שלו. ואז אתה מגיע לכיתה, איפה המקל? צא החוץ, ללכת לחפש מקל. לא אכפת לי, ללכת לחפש מקל. אתה חוזר לפה עם מקל, בלי לזה אתה לא נכנס. היו לנו 3 סטים של רבס. היה את הרבס של הבוקר, שזה היה המחנך. הוא היה עם המקלות הגדולים ועם כל האלימות הדברים האיומים האלה. היה את הרבס של אחרי צהריים, שהם בדרך כלל למדו חומש והלכה שכבר היינו עייפים, והיה את הרבס ללימודי חול. הרבס ללימודי חול לא קראנו להם רבה, קראנו להם המורה. כי רבה זה קדוש ומורה זה פחות.
הם אף פעם לא היו מכים. ככל שהרבה הייתה לו יותר יראת שמיים, אז היית חוטף יותר. זה היה ממש, זה עומד ביחס ליניארי. היה ילד שאמא שלו נפטרה. כשהוא היה איתנו בכיתה, והתייעץ, איך אני אתן לו מכות? הוא יתום. אולי צריך להיות יותר עדין, אולי צריך להיות יותר רגיש. אמר לו, לא, צריך לדעת להפריד. זה שהוא יתום, הוא יתום. זה שהוא צריך לקבל מכות, הוא יקבל מכות, והוא נתן לו מכות יותר ממה שהוא נתן לכל ילד אחר. להראות שאני מתגבר בעצם על הרגש לא לתת מכות לילד יתום, אז איך מתגברים על הרגש? בוא ניתן לו מכות יותר חזקות. זה היה, אני זוכר תחשוב שאני נועל פה עכשיו את הדלת, אין פה אף אחד, רק אני ואתה, ואני זוהם עליך ואני יותר חזק ממך, ואני יכול לתת לך בוקסים בפנים, אני יכול להרוג אותך. אני יכול לרסק אותך, ואתה לבד פה, והדלת נעולה, ואני יותר חזק ממך, ואני שולט עליך. וההורים שלך הם אלה ששלחו אותך לשבת איתי פה. איך יכול להיות שהורים נתנו לזה לקרות? זה לא רק הורים שעיקו נוראות, אבל היו גם הורים שלא מכים. עדיין היה מלא ילדים, ויש שנה אחרי שנה. 100% שההורים יודעים, כי גם אם ילד אחד לא מספר, ילד בחוזר פצוע, ועוד פעם בחוזר פצוע, ויש סימנים כחולים פה וסימנים כחולים שם, וצרחות וכו', וילדים, ולא כל הילדים לא מספרים, הרי לא יכול להיות שזה. זה בטוח סוד גלוי. אז עכשיו, ההורים בעצם, הם ב100% בעיניי שותפים לפשע. הם מאפשרים את זה, הם נותנים את זה. בסוף השנה של כיתה A, אני אומר להורים שלי, כואב לי הצבא, מאוד. למה? אני חוטף מכות מהרב. אז אנחנו הולכים לרופא משפחה, הרופא משפחה ממליץ ללכת לעשות צילום רנטגן. וגם אצל הרופא משפחה אני אומר לו, אני חוטף מכות מהרב. לא, כאילו, לא יודע מה עבר באותו ראש של הרופא הזה, אבל זה לא עזר. הולכים לעשות צילום, הכל בסדר. אני ממשיך להרגיש כאבים. וככה סבלתי כמה חודשים, עברתי את השנה. סיימנו את שנה A, וואו, סיימנו שנה A סוף סוף. הגענו לחופש הגדול. אני ואח שלי, אני זוכר, יוצאים לים. יאללה, בוא נעלה על האוטובוס. פוגשים בעיקר את מי שמהשכונה. אז הנה הוא עולה לו, הרב. זה האוטובוס אקורדיון, ברחתי כמה שיותר, קדימה, הוא מאחורה, פתאום מזהה אותי. הרב מזהה אותי. אז הוא כזה מתחיל לצעוד אליי, אמרתי, וואי. הוא מתחיל לצעוד אליי, מה, איזה, סיימתי את השנה איתו, כאילו, הוא מתקרב אליי, ואז הוא אומר לי דבר כזה, משה, אתה יודע שאני מלמד אותך גם שנה הבאה. ואני כזה, מה? אתה מלמד אותי גם שנה הבאה, אני אומר לעצמי, כן? לא, אין לי עמדה. אני אומר לעצמי, מה, הולך שאני מלמד אותי גם שנה הבאה? זה לא... אני לא רוצה. אני לא רוצה שהוא ילמד אותי. הבן אדם הזה... לא עוצר. הבן אדם הזה לא עוצר. הבן אדם הולך ללמד אותי שנה הבאה, אני בורח. אבל אני לא ברחתי. אין לי לאן לברוח. אתה חושב מחשבות אובדניות. אתה לא יודע למי לפנות. יש לך רק את החופש הגדול, שהוא אולי 3 שבועות, אבל תהנה ממנו כמה שאתה יכול. סבבה? כי בכיתה ו' אתה חוזר לגיהנום. תשובה שעדיין לא קיבלתי מאבא שלי היום. בתור אבא לילד, שילד בא אליו, הוא אומר לו, אבא מכים אותי, אבא מכים אותי, אבא מכים אותי, אבא מכים אותי. יום. איך אבא לא קם וגורם לזה להיעצר. אתה יודע, אני מנסה למצוא אצלו, לדון אותו לכף זכות בזה שאולי לא היה לו ברירה. כי הוא יודע שהתגובה שלו תוליד אחרי זה תגובה שזה יפגע בכל המשפחה. ההורים, אני מתבייש, מה אני ילד, אני אגיד להם מה אני עושה בעיות בבית ספר, מרביצים מכות. גם כשהלכתי לספר להורים שלי, אז כנראה מגיע לך, אני קיבלת מכות. הייתה איזה אחת מהחסידויות. אמרנו לה, תשמעי, הילד שלך, הוא מתחנך במסגרות שאנחנו הצצנו לתוכם לכמה שנים, אבל אצלך זה משפחה שלמה, דור אחרי דור, מתחנכים במסגרות האלה. לא מפריע לך שילדים שלך חוטפים מכות? זאת אומרת, זאת דרך חינוך, לא מתערבים. זאת דרך חינוך. אני זוכר מקרה חטפתי ממש מכות, כאילו,
הראש שלי ממש עף, והלכתי לטלפון ציבורי של התלמוד תורה שם, והתקשרתי להורים, ואז פתאום שזה עושה את התוז, אני נזכר שגם בבית אני ככה חווה את האלימות הזאת. גם האבא שלי עצמו היה מלמד בתלמוד תורה אחר, אני מנתק את הטלפון ומבין שאין לי למי לפנות. מה בעצם קורה בבית שהילד חוזר מהחיידר והוא בעצם עבר התעללות נוראית? הוא מסתיר, כן? זה מה שהוא רוצה, הוא מפחד שאין שום רמזים. אנחנו כולנו תחת איזושהי אימה. עכשיו, האמא לא אומרת, איך זה משפיע עליך ואיך אתה... אנחנו כולנו עכשיו תחת האימה הזאת, כולנו. אני רואה את אח שלי, ואני ידעתי שעובר עליו דברים, אני רואה את זה. ולפעמים שאלתי אותו, נתן, באמת מרביצים לך שם מכות, כאילו... כאילו, אני לא מבין לאמא וזה. הוא כמו כולם, מכחיש. אני כזה הרגשתי, בא לי לברוח וזה, כאילו, רציתי לספר לו. כזה, אבל לא היה לי ברירה, אז אמרתי לו דבר הכי קטן. לא הרגשת שיש לך אח שמגן עליך. להפך, פחדת. כן. למה? פחדת שספר לאבא ואמא? גם, ושיצחק עליי, אני חשבתי שאם אני אספר את זה לאמא שלי שהרביצו לי, תתחיל לשאול אותי למה, ואז היא תיכעס עליי, ובאמת פעם אחת ניסיתי והיא לא כעסה עליי. דווקא ההפך, היא הייתה מחבקת. איך זה הרגיש? הרגיש כזה, וואלה, בוא נספר לה כל דבר וזה. זוכר דברים טובים שקרה בחיים? יש משהו טוב בכל השנים האלה שהיית שם? דבר אחד כן, שאני למדתי מילד איך מציירים פרצוף של ליצן. כן, זה כן, אבל שום דבר אחר לא. אולי הרגע הכי משמח שהיה לי בילדות, זה שהייתי הילד הכי מהיר בכיתה, בריצה. אני זוכר עד היום שהייתי מתנדנד כזה, ואני זוכר שהאותיות של הסידור, קדימה אחורה, קדימה אחורה, קדימה אחורה, ודווקא מאוד אהבתי את זה, זה סוג של, אהבתי את התחושה הזאת. כן, יש גם הרבה דברים כיפים שאני זוכר בכיתה, היינו משחקים, היינו משתוללים, היינו זה, אבל גם בתוך ההפסקות, אם מישהו הרב הלא נכון, או מישהו הלא נכון, היה תופס אותך ברגע הלא נכון, היית יכול לחטוף גם בזה. גם המון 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 אסור, אבל שוב, אם אני הולך אחורה, אני חושב שגם נהנינו. היינו הולכים אפילו לטיולים, אבל גם בטיולים. אתה כל רגע יכול לקבל סתירה, כל רגע יכול לקבל משהו. אתה תחת הידיים של האנשים האלה, מ7 בבוקר עד 7 בערב. כשחוזרים הביתה, הלכנו למייריב, אוכלים משהו והולכים לישון. אין לך ילדות, אין ילדות, אין רגע אחד של תמימות, שמישהו מאמין בך, שכיף לך, אתה קם בבוקר במטרה לשרוד את היום הזה, אתה לא יודע מה היום הזה יוביל, אתה יודע שצפויות לך 6-7 שעות של... הייתי בערך כאילו הולך לבית ספר בידיעה שאני הולך היום כנראה לחטוף כמה סתירות טובות. קיבלתי מכות והייתי צריך להמשיך לחזור לסדר יום לימודים. לשבת ליד החבר שלי, שראיתי עכשיו מקבל מכות, ולהמשיך ללמוד. איך יכולת? אני באמת לא יודע. זה היה קשה. אני חושב שאולי גם הייתי חייב להמשיך, כי אם לא הייתי ממשיך הייתי מקבל עוד מכות. יש לי אחים בני. אח שלי עכשיו בר מצווה, עוד אח בן 11 ועוד אח בן 7 או 8. 8 עכשיו נהיה. וחוזר הביתה פצועים, לפעמים עם סימנים, לפעמים הם שבורים, המורל שלהם שבור. הם מגיעים הביתה, ילדים עם שמחת חיים, והם רצוצים, אין להם כלום. הם לא רוצים ללכת לחדר יותר, ומכריחים אותם ללכת לחדר. אין דבר כזה שאתה לא הולך. לא משנה מה, אין דבר כזה שאתה לא הולך. גם אם שם יש סדום ועמורה, גם אם שם מרביצים לך, אתה הולך שוב לאותו מקום למחרת. אתה מבין שמשהו קורה לילד ואין לך מה לעשות עם זה. יש לי שאלה. אם נניח, אני בא ואומר, תשמע, בוא נעשה הסכם. הילד שלי, עד סיום החיידר, לא מקבל מכות. לא משנה, ויהי מה, ויעבור עליו מכות, הוא לא מקבל, מכה לו, נגיעה לו. כי אצלי זה בנפשי, אני מבקש. עזוב, בנושא הזה, כן, הילד שלי אין מכות. אני אגיד לך, זה מאוד מאוד קשה לרבה, זה מלחיץ את הרבה, אז אני אומר בתור אבא, אני לא יודע אם אתה עושה טוב. ובתור הצד של ההנהלה? זה אפשרי עקרונית. כן. מעשית צריכים הרבה לעבוד על זה, לרבה, זה יהיה בעיה ביני לבין הרבה, לא בינך לבין הרבה, כן. אבל זה אפשרי. אחרי זה, כל פעם שלקחתי אותו מהחיידר, כל פעם שאלתי אותו, מכים אותך?
לא, הכל בסדר, הכל בסדר, הכל בסדר. אני כמעט לא קיבלתי מכות. ידעתי תמיד להסתדר ולא להסתבך בצרות. גם למי שלא סבל בחדר, ואני הייתי מאלה שלא סבלו בחדר, זה מצחיק להגיד אלה שלא סבלו בחדר. כי הנה, אתה רואה שאני סבלתי בחדר, אז בוא אני אגיד לך מה זה סבלו בחדר. זה היה את יוסי ומנחם. הם פעם עשו איזה משהו, אני לא חושב שזה היה רע בעיניים של סתם, אבל הם עשו משהו רע. הוא לקח מקל של מטאטא, אני לא ראיתי את זה. אני שמעתי רק את הצרחות. הוא פירק אותם במכות עד שהמקל נשבר. מקל של מטאטא נשבר על שתי חברים בכיתה שלי. שמענו את הצרחות. זה חרדה שלעולם עזבה אותי. אני חושב שהיום כבר אין לי חרדות, אבל עברתי גיהנום בשביל שלא יהיה לי חרדות. מבחינתי הגנתי על הילד שלי, הצלתי אותו ממכות. לא חשבתי על זה שהוא יושב ליד החברים שלו ורואה אותם מקבלים מכות 8 שנים, רואה אותם בוכים והוא לא מסוגל לעשות שום דבר. מה הילדים האחרים עושים באותו רגע? תלוי, בכיתות המוקדמות אני זוכר שהיו ילדים אחרים שהתחילו לבכות. רוב הילדים מפחדים, מתכווצים, מקבצים את השרירים ובשקט, וזה עוזר לא ליותר מדי זמן. זה לא עוזר. גם אם לא הרביצו לו באמת, הוא יודע שכל רגע זה יכול להגיע אליו, את החרדות האלו. על השפלה בכלל לא חשבתי. היה לי רב שאף פעם לא הרים עלינו ידיים, הוא מתעלל נפשית. הוא לקח אותי פעם אחת בכל הכיתות, מהכי קטנות, והסביר להם למה אני נזם זהב באף חזיר, למה אני... כי אבא לומד במקום של מזרוחניקים של כיפות סרוגות, והם יותר גרועים מחילונים, כי הם גם תורה וגם צבא. השילוב הזה. וילד בכיתה ח' שעברת עם הרבי החשוב בכל הכיתות, והוא זלזל בך, אתה הולך כל ההפסקות, אתה שאלת על כל ההפסקות, אתה בכל ההפסקות, בכל מקום, בכל רגע נתון, אתה סוג של השפלה למשך תקופה. זה עובר עם הזמן, בסוף מגיע מישהו אחר שעובר את ההתעללות הזאת, אבל אתה עדיין הולך עם זה. כיתה א', ילד שהיה לא קולט את מה שלומדים בכיתה, הושיב אותו באמצע, וכל הכיתה הייתה שרה. יש לנו גולם במעגל, יש לנו גולם. ככה שרו לילד שלא הבין את החומר. יכול לצרוך על ילד, אתה פוזל. דברים כאלה, יכול לגשת לילד בנקודות הכי רגישות שלו וצרוח עליו. הוא צועק לילד, אתה אל תגדל כמו אבא שלך שליח פיצה. אבא שלך הוא כלומניק, מי זאת אמא שלך? ככה הוא צועק לילד. אני זוכר את ההרגשה של לעמוד שם, זה יותר גרוע ממכות, זה יותר גרוע מהכל. הוא פשוט, אתה רוצה להיבלה. ילדים חולטים את כל הדברים, והילדים משתמשים בזה כנשק כאלה חשוב אחרי זה. השפלה מסרסת לך את הנפש. השפלה גורמת לך להיות לא כלום. להיות לא מוצלח. להיות אפס. אח שלי הגדול. התחצף, אולי אמר איזה משפט לאחד הרבנים, הוא אמר לו את זה גם לא בכיתה, הוא אמר לו את זה בחוץ. אז הוא החליט כעונש לתת לו מכות לפני כל כיתה וכיתה. עכשיו, אח שלי התחנן אליו שלא יעשה את זה בכיתה שלי. אמר לו, אחי הקטן נמצא בכיתה שמה, לפחות שאני לא אתבייש לפני אחי. אז אמר לו, לא, אז קודם כל אתה תקבל מכות שמה, בכיתה של אחיך, אחרי זה אני אעביר אותך מכיתה לכיתה. זה לתת לו מכות במשך קרוב ל5 דקות בכל כיתה. ומי שרואה את זה זה אח שלו הקטן. ואחרי זה הוא לוקח אותו לשאר הכיתות. עכשיו הוא היה ילד בכיתה גבוהה יותר. ואתה משפיל אותו ליד כיתות יותר קטנות למטה. קטע מצחיק, אנחנו נמצאים עכשיו בפסח, בפסח אני התארחתי אצל אחי, זה גם היה שבת, ודווקא בשולחן פתאום אחי דיבר על הדבר הזה. והסתכלתי עליו מהצד לראות איך הוא מגיב, ההשפלה בפני כולם לקבל כאלה מכות, ובדרך כלל גם אתה צריך להישאר לעמוד ליד כולם אחרי שחטפת את המכות וכולך אדום ובוכה. אל תזוז. השם משפחה שלנו זה פיליפ, אז
אני זוכר שכל החיידר היה רץ אחריך, והיו שרים, והיו קוראים לך פיליגוז. אתה זוכר את זה? כל פעם שחזרנו מההפסקה, כל החיידר, ואף רבי לא עצר את זה. לי לא קראו ככה, אני ידעתי לי, אין לי מושג איזה זכות הייתה לי שאני לא קיבלתי את זה, אבל בטח שקיבלתי את זה, כי האח הגדול שלי, כולם מעליבים אותו. וזה החיים שלך כל היום, אין לך לאן ללכת, אף פעם לא היה מפלט, בולינג. הבעיה היא זה שכאילו מסתכלים על זה שיש אלימות של החיידר, של הרבה, נכון? וזהו. זה לא נגמר באלימות של החיידר וזהו. אני כילד שחוטף מכות ואני מגיע לאיזשהו... זה מה שאני יודע, כן? אני גם, כשאני רב עם ילדים אחרים, זה מכות. כאילו, המכות לא נגמרו במכות של החיידר. גם כילדים בינינו לבין עצמנו, היינו רבים מכות רצח. וואו. אתה לא רב עם מישהו וקצת דוחף, אתה תופס אותו גם באוזן, תורק אותו לקיר, כאילו, זה מה שאני רגיל. ואני אקח כיסא ואשים לילד השני בראש, אם צריך. וואו. כאילו, אני דווקא הייתי בדרך כלל מהקטנים או מהשוליים, אבל כן, בטח. ככה היינו מצליחים גם כן לדבר, היינו מדברים באלימות. ילדים חווים אלימות, הם מדברים גם באלימות. הם חושבים שהפתרון לבעיה הוא אלימות. אחרי כל המכות והזה שחטפנו, אני ביקשתי מההורים שלי לעבור לבית ספר. תסתכל, הבית ספר שלי הוא החרדי, לפני כן הוא היה כאן, ופה היה גדר, ופה זה הבית ספר שעכשיו עברתי אליו. ואז הם גם המשיכו להציק לי, לא המורים, אלא הילדים. כל פעם שהוא יוצא מהאוטו עד לשער, עובר השפלות אינסוף, צרחות, זריקת כיפה, זריקה חפצים לכיוון שלו. וגם תמיד כשאני משחק כדורגל במגרש, אז יש את הגדר, ואז יש שם חורים, והם מסתכלים וצועקים, והמורים מדברים ביחד, מסתכלים ולא מתייחסים. המשגיח היה נוקש ראשים זה בזה. הוא עשה לך את זה. לי הוא לא עשה את זה. באמת, אני לא חטפתי, אבל ישבתי פעם אחרי סדר ג', כאילו למדתי כל היום, ילד כמו שצריך, ואז דיברתי עם איזה חבר. פתאום חטפתי מכה כזאת עצומה בראש, ראש לראש, כי ילד, תלמיד אחר, ראה אותנו מדברים, אז הוא עשה מה שהרבא שלו לימד אותו, מה שהמשגיח לימד אותו. אם אתה לא לומד, פוף, ככה ראש בראש. זה מין נתק רגשי טוטלי לסבל של האחר. מגיל 0 הם גדלו לראות אחרים שמתעללים בהם. היה לי חבר אחד שהיה גר לידי, הוא הגיע פעם אחת עם פלייר של פרסומת לטיטולים, והיה שם תמונות של תינוקות עם טוסיק בחוץ. והראה לכל התלמידים, רואים כאן טוסיק. היי, תראו, אוחר, כן? אוחר זה ביידיש? אוחר, כן, אחוריים אוחר. אוחר. פתאום ראה אותנו מעבירים את הפלייר הזה מאחד לשני. היה בכניסה לכיתה, בצד ימין, הייתה לו רגל של כיסא, מעץ. עכשיו, בדרך כלל היה נותן פשוט סתירות, או פשוט עם הידיים, תתבייש לך, כאלה. אבל מתי שזה היה חמור, אז זאת הייתה הרגל מעץ. והוא לקח את הילד שהביא את זה לכיתה, הצידה, והתחיל לתת לו עם הרגל, ככה, על כל הגוף. עכשיו אתה רואה את הילד עושה כאלה. מה זה עוזר? מה אתה עושה כאן כאלה? זה לא עוזר. אתה יכול לעשות כאלה? זה לא עוזר לך לא מול רגל מעץ ולא מול צינור גומי. הבן אדם פשוט פרק לו את הצורה. באיזשהו שלב התחלנו לספור. 1, 2, 3. כל הכיתה סופרת. והוא צועק עליו ומחטיף לו עם הרגל מעץ על הפלייר עם האוחר של התינוק שהוא הביא לכיתה. אחי, אני לא יודע, 29, משהו כזה, מכות. סיים להכות אותו, הילד חוזר כולו, בקושי הולך, מתיישב ליד השולחן, ככה מרכין ראש. ואתה זוכר אותך באותו רגע? אני ספרתי עם כולם. אני ספרתי בקול עם כולם. אני מסתכל על זה היום, אני אומר, אם אני אראה אדם מבוגר מכה ילד, אני לא אעמוד ואספור, אבל בתור ילד, זה מה שכל הכיתה עשתה. הספירה הייתה כאילו הזדהות עם המכה.
כן, לא עם כן, המוקד. כן, כן, זה היה משהו מצחיק, סוג של. הוא פשוט לא הפסיק, אז התחלנו לספור. וזה היה ברור לנו שהילד צריך לחטוף, כי הוא הביא את הפלייר. הוא חטף. וספרנו. כשחבר שלך מקבל מכות, אתה כבר לא... בגילאים הגדולים יותר, אתה כבר לא אכפת לך כל כך. וזה עובר הלאה לישיבות, זה עובר הלאה לכל השנים, מגיל 13 עד גיל 20. כשאתה מתחתן, אז לא... כאילו, כל אחד והחיים שלו, כל אחד והעונשים שהוא יקבל, והדברים שהוא יקבל, אתה לא באמת אכפת לך. על הילדים האחרים, בכלל לא התעניינתי. אני לא אומר לך שאל תכה ילדים אחרים, זה לא התפקיד שלי להגיד את זה, ושוב, זה הדעה שלי, אני לא נכנס לזה. אני מדבר על הבן שלי. אני שומע, אני מבין אותך. ההלכות איך לחנך ילדים כללו תמיד מכות והשפלות כחלק חיוני בשיטת החינוך. הגאון מווילנה, אחד מהרבנים החשובים והמשפיעים ביותר, כתב באיגרת על חינוך ילדים, ועל כללה ושבועה וכזב תכה אותם, ולא תרחם עליהם כלל. הגמרא, ספר משלי, ספרי ההלכה ורבים רבים אחרים ידעו היטב למה הם מתכוונים כשהם דיברו על מתי ואיך להכות את הילדים. הם ידעו שזה יוביל לפחד, לכניעה, ובסופו של דבר להמשיך את האלימות בדור הבא. הרב דסלר כותב את זה בפירוש. המטרה של המכות היא לחסל כל תחושה של עצמאות בילדים ולהכפיף אותם לגמרי לרבנים ולאבות שלהם. כותב ככה: הם סוברים כי צריך לפתח בילדים את העצמאות, וזוהי טעות גדולה למדי. לא עצמאות צריך לפתח, אלא הכנעה. אז הוא מצטט את איגרת הגר"א, ויש שזורע על האבן, והוא לב האבן שאינו נכנס בו כלל, וצריך להכות את האבן עד שיתפוצץ. לכן כתבתי לך, שתכה את בנינו אם לא ישמעו לך. ואז הוא מסביר, הרי מכאן עניין אחר לגמרי בהכאה, דהיינו, לעשות לבן לב נשבר ונדכה. אז הוא מוסיף, כאשר תחדר בלב התינוק הידיעה כי האב הוא השליט והבעלים שלו לגמרי, ובטל הוא כלפי אביו. כיתה ח' זה הכיתה האחרונה שלפני שעולים לישיבה, או מה שנקרא מכינה לישיבה. אתה כבר חצי רגל בעולם האמיתי, אתה עוד שנייה בישיבה, אתה עוד שנייה, אתה כבר לא ילד, אתה כבר בחור. נותנים לך כבוד, כל הילדים. באותם ימים, מבצע יידיש בחדר. האדמו"ר ביקש לחזק את העניין של לדבר יידיש. לא מצא חן בעיניו שהוא שמע שמועות נוראיות שיש ילדים שמדברים עברית. בוקר אחד, המנהל נכנס לכיתה, הוא אומר, תשמעו, לרבא שלכם יש מקרה חירום. אתם תלכו לכיתה ז', לכיתה מתחת, אתם תשבו איתם ביחד באותה כיתה, ותלמדו. אנחנו בכיתה יושבים עם כיתה ז', צפוף כל התלמידים עם הכיסאות בכיתה, והוא מאבד השתונות, מזיע, לא מבין מה קורה, ומדבר עברית. ואז דפיקה בדלת, הדלת נפתחת, המנהל נכנס, הוא אומר, רבותיי, באתי להודיע הודעה. המורה שלכם לא יכול היה להגיע בגלל שהוא מתאשפז בבית חולים, הוא מרגיש לא טוב. אני מבקש שתקדישו את השיעור לרפואתו. עכשיו, ברגע המורה, המנוול הזה, הצעיר הזה, מסר את השיעור בעברית. ברגע שהמנהל דפק דפיקה בדלת ופתח את הדלת, הוא מיד, באותו משפט, הוא שינה ליידיש, נתן עוד כמה מילים ביידיש, כאילו שהמנהל יקבל רושם שהוא דיבר יידיש, ואז המנהל נתן את הנאום שלו ויצא. ואז אמרתי לו, אתה משחק בשביל המנהל, מה אתה עושה? ואז כולם צחקו, והוא הסמיק, והשיעור המשיך. אחרי 20 דקות המנהל עוד פעם בא לדפוק בדלת, להגיד שממש עכשיו הרבי נכנס לניתוח, ושברגע זה נתאמץ ממש, ושנקדיש לרפואתו, ושנעשה תענית דיבור וזה. ועוד חוזר הניגון, שוב הוא עובר מעברית ליידיש ועושה את ההצגה הזאת. אז המנהל יצא ואני אמרתי לו, תשמע, אתה ליצן, עזוב, אתה משחק משחקים, אתה פשוט ליצן. הוא תצבן, והוא אמר לי, תלך למנהל, תספר לו מה קרה, תספר לו שאמרת פעם אחת, וברוב טובי הבלגתי לך, למרות שזו הייתה חוצפה גדולה והגיע לך עונש גדול, ובמקום
להגיד תודה שהבלגתי לך ולהתנצל, עשית את זה עוד פעם. טוב, אתה רוצה לספר למנהל שפעמיים דיברת עברית? בסדר, אני אספר למנהל. אני יוצא מהכיתה עם חזה נפוח, צועד לכיוון המנהל. אני מתחיל לספר לו את הסיפור, שהוא דיבר עברית, ועשה סוויץ' ליידיש, ואמרתי לו. טוב, אני מספר את זה במלא גאווה, אבל פתאום הפנים של המנהל משתנות, ואני קולט אני לא קורא נכון את התמונה, ואני חייב למחוק את כל הגאווה הזאת מהקול שלי, ואת כל הנפיחות הזאת, כי משהו לא טוב הולך לקרות. הוא לא רואה את המקרה הזה עין בעין איתי. אני ממשיך לספר, ופתאום הקול שלי נחלש, ואני מבין שהסתבכתי. ואני מתאמץ ככה בקושי לספר את הסיפור, ואני זוכר את כולי עומד מבוכה, והרגליים מתחילות לראות לי, ופתאום, בום! היד הענקית שלו מעבר לשולחן, כזה פיצוץ לפנים, נפלתי על הרצפה, ואז רעש של כיסא אף אחורה, פריצה הוא בא סביב השולחן, אני שוכב על הרצפה, בום! עוד סתירה. הוא אומר לי, אני אדאג שאפילו לישיבה של אוטיסטים לא יקבלו אותך. חוצפן! 12 שנים אתה פה מתחצף למורים. אתה חושב ששנייה לפני שאתה עוזב את מוסד הלימודים אתה לא תענש על זה? חוצפן! חוצפן! כל הטקסט הזה, כשהוא בועט לי בגב, בעיתות איומות. תפס אותי, גרר אותי, זה היה כבר 6 בערב, כיתה א', חדר חשוך, כיסאות נמוכים של ילדים בכיתה א', אמר לי, אתה תשב פה, ואתה לא תצא מפה עד שאני לא אגיד לך. גרר אותי, הושיב אותי על כיסא, טרק את הדלת והלך משם. כמה שניות של אלם מטורף, ואז אני כזה, אוקיי, אבל מה אתה עושה? מה אתה עושה? אחרי זה 2 דקות אני אומר לעצמי, תראה מה קורה פה, סגרו אותך בתוך חדר חשוך, אתה יושב על כיסא, זה הבן אדם שבזכותו התקבלת לישיבה, זה הבן אדם שרק בזכותו אתה יכול להמשיך למוסד לימודים. הבן אדם הזה אמר שאתה לא תקבל לאף ישיבה, והלך עליך, הלך עליך. זהו, נגמר הסיפור, אתה בגיל 13, כשתיגמר שנת הלימודים יהיה חופש. כל הילדים יעשו כיף בחופש, ויתקבלו לישיבה ויהיה כיף, וזה אחרי שכבר קיבלתי את הפתק שהתקבלתי לישיבה. ואתה תקום בבוקר, וכל החברים שלך ילכו לישיבות, ואם יהיו בחורים גדולים בישיבה, ילמדו, ואתה לא. זה מה שהולך לקרות אותך. אתה 12 שנים התחצפת, והיית לא בסדר למורים, ולא הלכת בתלם, ועונש של 12 שנים של חוצפה מגיע. וזהו, ושרפת על עצמך את החיים, אין לך עתיד. ואני יושב שם, 2 שעות השאיר אותי בחדר הזה, עד 8 בערב. ואלה המחשבות שלי. ומכל הסיפור הזה, זה הנקודה הכי קיצונית. זה 2 שעות האלה שאני הענשתי את עצמי. לא המכות שלו, לא הבעיטות שלו, לא כלום. 2 שעות האלה שהאכלתי את עצמי במחשבות מרורים כאלה, אני מתנצל בפני עצמי ברגע זה ממש שהתנהגתי ככה לעצמי. זה לא הגיע לי. זה לא הגיע לי בכלל. ואני פשוט מתנצל בפני עצמי. אני פשוט, סליחה הרע שככה חשבת על עצמך. מפה לשם, כמובן שכשבאתי לישיבה הזאת, שהכל היה בראש שלי, אני התקבלתי לישיבה בזכות, כי הייתי בחור חכם, אבל כשבאתי לישיבה, היה לי התקף חרדה נוראי, כי זה גם להכיר אנשים חדשים, זה גם מוסד לימודים חדש, גם פעם ראשונה מחוץ לבית, 2 חודשים אחרי האלימות הזאת, וההבנה שכל יום אתה יכול לעוף מפה והחיים שלך יתערערו, ואולי הרווחת יום, הרווחת יומיים, הוא עוד לא פגש אותו, עוד לא סיפר לו, אבל עוד יומיים הוא מספר לו, ואז הוא אומר לו, תגיד מה אתה עושה פה בכלל? אז 2 שעות אני יושב שם, ואני מרגיש בכי עולה לי, מרגיש בכי עולה. אני אומר, ארלה, בונה, תתאפס על עצמך, תתחיל לבכות עכשיו, אתה הרסת את כל החוויה שלך פה, תתאפק. אבל זה בא לי, והתחילו לרדת לי דמעות, וקפצתי על השולחן במקום לעבור בין הכיסאות, קפצתי על השולחן, דפקתי בריצה החוצה, התחלתי לרוץ ברחוב רבי עקיבא בבני ברק, כולי דומע, בוכה, בכי היסטרי. רץ הביתה, נסה לפתוח את הדלת שהבית, הנה אולי אני דופק אמא שלי, מה קרה? אני בוכה, בכי היסטרי. אני לא יודע, מה קרה? אני לא יודע. הלכתי לישון, קמתי. נראה לי קצת התרגשת, זה בסדר, זה מאוד לגיטימי. תלך עוד פעם לישיבה, דיברתי איתם, סיפרתי להם, זה מאוד הגיוני שקצת התרגשת. הכל יהיה בסדר, תלך עוד פעם לישיבה, יהיה בסדר. הלכתי שוב לישיבה, וזה שוב חזר על עצמו, המקרה הזה של הבכי. עוד פעם רצתי הביתה. עוד פעם התפרקתי בבכי, עוד פעם.
הם הבינו שמשהו רע קורה, נכנסו לאדמו"ר, האדמו"ר אמר, תקשיבו, אני מכיר פסיכיאטר טוב, משהו קרה עם הבן שלכם, אני מכיר פסיכיאטר טוב, תלכו לפסיכיאטר. מפה התחיל מסכת של שנים ארוכות שכללו חודשים ארוכים של אשפוזים במוסדות פסיכיאטריים, אבל הכל התחיל באותו רגע. אני שוכב על הרצפה ובועטים ואומרים לי, אתה אפס ולא יצא ממך כלום. בעצם בגלל בבית ספר וזה הייתי בעצם מדחיק את הכעס ודוחס אותו בפנים. שם הכל, ככה עד שזה היה, אתה יודע, מלא. אז היו דברים שפתאום, זהו, אני לא יכול כאילו לסחוב כזה הרבה, אז היה דברים שהייתי פתאום הכל יוצא בבת אחת. אותו חוזק של זעם, בוא נגיד, שהיה מכל המצטבר של הזמן, ועל דברים קטנים כאילו זה היה יוצא. זה היה כאילו מחפש על מה יוצא, אתה מבין? כמו הרגע שמתפרץ. היה לי תופעות שהתבטאו באלימות אחרי זה. והיום אני מבין שהאלימות הזאת נוצרה עקב אותו חינוך שפשוט קיבלנו. גם לי, שהייתי הבן אדם הכי נחות שיש, כאילו, איך שנגרמו לי להרגיש, הכי חלש. אני הייתי מרביץ לאח שלי. כלפיו לא הרגשתי פחות, לא הרגשתי נחות, לא הרגשתי חלש. הרגשתי, הנה, אני יכול לעשות את זה. על בן אדם שהוא יותר חלש ממני שמצאתי. ממש כואב לי ואני משלים עם זה. אני גם הייתי מרביץ לאח שלי. רק בגלל הסיבות האלה. אני הייתי אלים. היו הרבה גורי חתולים באזור של החדר. ובכיתה ג' זאת השנה היחידה שהיו דברים כאלה. הייתי לוקח גורי חתולים, רק גורי חתולים. והייתי הורג אותם עם אבן. קשה לי היום כשאני מדבר על זה. אני סובל מחרדה חברתית, אני סובל מהרבה דברים. ולפעמים כשאתה נזכר בזה, אתה פתאום מבין שזה מה שמערער אותך. ויש לך הרבה חסכים שאתה זוכב איתך, וזה לא נשכח, מצבים האלה. זה משהו שחרוט לך וגורם לך פשוט סבל לכל החיים. זה כמו פוסט-טראומה כזה שחוזר על עצמו שוב ושוב. אני חוויתי את המכות פעם אחת, אבל את החוויה נשארה בכל החיים כנראה. חרדות, למי שלא יודע, זה האיסורים כמעט הכי גדולים שיכול להיות. כי יש לך חיים הכל מושלמים, אבל חרדה זה לוקח כל דבר. כי אתה מפחד מה יהיה עוד רגע. מהצליל הזה של החגורה, עד גיל 45, כל הזמן יש חרדות. כי כל הילדות שלך זה החרדות, והילדות זה אבן, זה היסוד של החיים. המשכתי את החיים במסלול המיועד, סיימתי ש"ס, אהבתי ללמוד, אהבתי לנגן. היה בי המון כאב, אז כתבתי מוזיקה גם. ספר לי על הכאב הזה. אני לא הייתה לספר עליו, אני יודע שיש בי איזשהו חור. בלב, כאן. ואני כל הזמן עושה דברים כדי להרגיש שלם יותר, כדי להרגיש מלא יותר. לא תמיד אני מצליח, בדרך כלל אני לא מצליח. והכאב הזה, החור הזה, גרם לי לכתוב שירים, הוא גרם לי לצייר. בשלב מוקדם יותר, הוא גרם לי להרוג גורי חתולים. מאז שאני ילד קטן, אין לי יכולת להתחבר לאנשים ברמה רגשית. אין לי יכולת להרגיש אנשים. הדבר הזה משאיר אותי מאוד מאוד לבד. באיזשהו שלב הגעתי למסקנה שמאוד התביישתי ממנה ולא סיפרתי אותה לאף אחד. כנראה יש בי משהו במוח שדפוק, שכך נולדתי. אני לא מסוגל להרגיש אחרים. ולא מסוגל להתחבר לאחרים. אבל אף פעם לא קישרתי את זה למה שהיה בחיידר. מה שקרה בעבודה על החומרים האלו,
זה שאני מבין שהכל קשור לשם. זה פוגע בנו בזה שקשה לנו לקיים מערכת יחסים ארוכות טווח. אנחנו יותר מופנמים, יותר סגורים, יותר אוהבים שקט. בחיים אנחנו שונים מהחברה, לא אוהבים להיות אצל אנשים, חשוב לנו המבצר שלנו, הבית שלנו. אני מאוד מזדהה, זה מעניין, חשבתי שזה רק אני. לא, זהו, זה בדיוק, זה מה שאני אמרתי גם. ואז הבנתי אתה יודע, ישבתי עם כמה חברים שבין היתר הם עורכי דינים היום, ואנשים, אנשי מדע, שגם למדו איתי באותה שכונה, וכן, והבנו שזה משם. אבל המכה הראשונה שקיבלתי בתלמוד תורה, אני מרגיש אותה כל בוקר. כן, בדיוק, אני מרגיש אותה כל בוקר. הלכתי לבקר את אחי, והיינו לא רחוק מהחדר, פתח תקווה. ופתאום ראיתי את הרב של כיתה ח' שהיום מנהל, הרב המתעלל נפשית. הסתכלתי לו בעיניים, אמרתי לו, אתה יודע שאתה בן אדם רע, אתה אחד האנשים הרעים ביותר שקיימים בעולם הזה, ואני לא יודע איך אתה בכלל מעיז לחנך ולהיות ככה. אבל זה לא משנה כלום, הם באמת בטוחים שהם צודקים. אתה לא מעניש אותו, אז הוא מתבלבל, ויצר לב אדם רע מנעוריו. הוא יודע שזה דבר רע, הוא מחכה לעונש. אני חושב עליהם שהם אנשים צריכים להיות בבית כלא והם משוגעים אני לא מסתכל על זה ככה. איך אתה מסתכל על זה? שככה הם גם חולכים, אז ככה הם גם מחנכים. אם אתה בתוך הדרך הזאת, אתה לא מבין שזה לא בסדר. כמובן, זה בן אדם, אז יש לו... אבל אני אומר שזה לא אשמה רק שלו, זה אשמה של זה הדרך, יותר אני מאשים את הדרך מאשר את הבן אדם ספציפי. לפני 2 עם הילד שלי, הוא עושה סצנה, ואני קולט שמדגדג לי כאן. אני קולט שאני... פשוט אני חייב לעשות את זה. אני מרגיש צורך לתת לו כפה. עכשיו, אני אוהב את הילד שלי. אני אוהב את הילד שלי מאוד. הוא הילד הכי מתוק וחכם שאני מכיר. אבל הוא צורח שם, וזה, ואני מכיר תגובה אחת. זה ממש פיזית, זה מרגיש... אני מרגיש, כן, אני מרגיש את היד שלי באה להביא לו כפה לפנים, פשוט כדי לאפס אותו. והוא בן 5. ומה שעשיתי זה תפסתי אותו ככה בידיים. עכשיו, ידעתי שאני תופס אותי. תפסתי אותו, לא אמרתי לו כלום, פשוט תפסתי אותו, והסתכלתי לו בעיניים. ותפסתי אותי. תפסתי אותי. באלוהים, אם לא הייתי תופס אותו, הייתי חובט בו. ואם הייתי חובט בו, הייתי בוכה עכשיו, יותר ממה שאני בוכה בפנים עכשיו. לא חבטתי בו. החזקתי אותו ככה, עבר לי ההקצוץ, חיבקתי אותו, נגמר, סטו. אני לא מרים יד על הילדים שלי. אבוי למי שירים יד על הילד שלי. אסור להכות ילד. זה לא נורמלי. ואני אומר את זה כדי לשכנע אותי, אוקיי? כי אני גדלתי שזה נורמלי. אני גדלתי שכדי לחנך אותך, עושים לך טובה בזה שמקים אותך. אז אני לא אעשה לילד שלי את הטובה הזאת. באתי פה בשביל כאילו שילדים יבינו שצריכים לספר כל דבר להורים אם קורה להם משהו. אני חושב שזה מאוד חשוב אחרי כל מה שעברתי. אני חושב שטעיתי שלא סיפרתי להורים על זה. הבן שלי דיבר איתי. זה לא עזר לו. הלכתי, דיברתי עם הרב, עם המנהל, חשבתי שאני האבא הגדול שעושה את מה שצריך. אבל השארתי אותו ללמוד שם. לעבור את כל הדברים הקשים האלו לבד. ועכשיו שהקשבתי לכל הסיפורים, אני מבין כמה המכות זה רק חלק ממה שקרה שם. הפכתי להיות לא רק הילד שפגעו בו, אלא גם האבא האחראי שלא רואה את הילדים שלו ולא מגן עליהם. יחד עם זה שגיליתי על עצמי כמה אני הפכתי להיות אדם שלא יכול לראות אחרים, למרות שאני חשבתי כל הזמן שאני זה שרואה, אני זה שעוזר, הבנתי שזאת בעצם הפכה להיות
כל מי שעובר בחדר הופך להיות אדם כזה, בדרך זו או אחרת. טראומה אף פעם לא משפיעה אותו דבר על כל אחד. אבל כל אחד בדרך זו או אחרת ננעל לאפשרות להרגיש אחרים. אם אתה מאז שאתה ילד קטן, אתה רואה את החברים שלך שמתעללים בהם, אתה לא יכול לעזור להם, אתה חייב להינעל. ואם החברים אף פעם לא עוזרים לך, אתה מבין שאין אף אחד בעולם שאתה יכול לסמוך עליו. וזה מעצב את האנשים, וזה פתאום יוצר חברה שלמה של אנשים כאלו. הורים כאלו, מורים כאלו, חברים כאלו, רבנים כאלו, חברי כנסת כאלו. הם לא יכולים לראות, כי הם תמיד הילד הקטן שיודע שהוא נמצא בכיתה, והחברים שלו סופרים 1, 2, 3 כשהוא מקבל מכות. ולמחרת הוא יספור להם. זה העולם, זה מה שהמוח מבין, זה העולם. ואז אי אפשר לראות את האדם האחר כאדם. אפשר לראות אותו רק כסכנה. ברגע שהבנתי את זה, הבנתי שאני צריך להתחיל להתאמן בלהקשיב. והלכתי לעשות את זה, הלכתי החוצה, הלכתי לפגוש אנשים, התחלתי לדבר עם אנשים. וכל הזמן אני מוצא את עצמי בורח ואני מחזיר את עצמי להקשיב. בורח ומקשיב. זה פתח לי עולמות. פתאום התחלתי לראות אנשים, להרגיש אנשים. אבל אז גם קרה משהו נורא קשה. אז פתאום קלטתי כמה אנשים שקרובים לי, כמה לא ראיתי אותם, כמה לא ראיתי את הילדים שלי, כמה לא ראיתי אנשים שהיה אכפת לי מהם. וזה היה מזעזע. זה עדיין מזעזע. כל כך לבד, ואי אפשר לתקן את זה, זה שנים שעברו, המון שנים שחלפו. אבל התיקון שאני יכול לעשות זה מעכשיו והלאה. מעכשיו והלאה, יש עוד חיים שלמים שלי ושל האנשים שאני קשור אליהם. חיים שלמים שבהם אני כן יכול להקשיב, שאני כן יכול לעשות. כולם יודעים שטוב לי, יש לי את החיוך הזה שמחבק באנשים. כשאני יוצא החוצה, השמש עושה כזה מין ליטוף על הפנים, אבל רק שאני לא אפול יותר עמוק. כולם רואים שטוב לי, יש לי את החיוך הזה, החיוך הזה המטומטם. כשאני מצייר במכחול הזה את החיים שאני רוצה, אני מצייר כל כך מושלם. או רק שאני לא אפול יותר עמוק, שאני לא אפול יותר עמוק, ובתוכי שדה קרב שבו אף אחד לא מנצח.
שולל, אני עושה את זה טוב בדרך כלל, עם עטיפה יפה שציירתי ברצפה של חדר הסודות, הכל איפה שצריך להיות. בדיוק היום חשבתי שאי אפשר כבר ליפול יותר עמוק, אולי ככה לא אפול יותר עמוק, ובתוכי שדה קרב שבו אף אחד לא מנצח, תעזבו אותי עכשיו, תנו להתאבל בשקט על המתים שלי. למה אני רוצה להיות רופא? עכשיו היה ברור שזה רפואה. זה משהו שהתגבש איתי עם הזמן. איך אפשר להיות אונקולוג? כמה מוות אתה רואה? אבל אני שרוט. אין באמת זמן להשקיע לחיים פרטיים. אני רוצה משפחה ואני רוצה ילדים. אני לא רוצה להישאר לבד. באתי עם משפחה שאין לה. זאת אומרת שאם אני הולך לעבודה, אז לא יהיה לי כסף שלנו את השכר לימוד. אתם טובים, מטבעים בבן אדם, לא עזבים אותו. אני מרגישה שכל הצער של העולם עובר דרכי. אני יכול לעשות את זה. אני חייב להיות דוקטור טוב. אין אופציה אחרת. בית ספר לרפואה, בקרוב, בהוט ויהודי ובהוט 8. נכנס הרב, הוריד את החגורה שלו, עשה ככה. סרגל מתכת על קצות האצבעות. פאק. אחי, תפרות איזה רבע שעה מהכאבים. קשרו לו את הידיים עם אזיקון. הוא עשה לך פלפל חריף וסוגר עם סלוטייפ. אתה צריך להישאר לעמוד ליד כולם,
אחרי שחטפת את המכות וכולך אדום ובוכה. ילד שלא קורא, מה עושים איתו? מרביצים לו. אני שוכב על הרצפה ובועטים ואומרים לי אתה אפס ולא יצא ממך כלום. מכה הראשונה שקיבלתי בתלמוד תורה, אני מרגיש אותה כל בוקר. זה משהו שחרוט לך וגורם לך פשוט סבל לכל החיים. החיידר, עכשיו בהוט ויהודי. העולם הדתי מתייחס למיניות כאל דמון. חסר שליטה, איום מאוד מאוד גדול. בעצם היותך אישה, את פיתוי מיני, את נזק. עד שההלכה תשתנה, אני בינתיים לא מחכה. מניחים שבמוסדות דתיים הבנות והבנים לא פעילים מינית, וזה לא נכון. למה? אם יש שבת דתייה, אני נחשבת יותר דתייה. Switch your sex toy, שהסקס יהיה pleasurable. אין יותר מצב שרב כותב דיני צניעות לבנות. זה נגמר. משהו אחר נולד עכשיו. מהפכה. צנועים, עכשיו בהוט ויהודי. הגירה המונית יהודית. ארצות הברית משתנה. אנחנו לא עולים, אנחנו כבר בבית. You're good Jews, you'll support us. But shut up. What the hell? To see so many of my friends in America afraid to live a proudly Jewish life. Welcome to being a Jew in the diaspora. יהודי באמריקה, זהות קרואה, עכשיו בהוט ויהודי. عايزك كده شي كده لي عاصم خريسه مي متعسل سميكو הוא לא עובד לפי התסריט. הייתי אכזבה גדולה מאוד של האבא שלי. לא הייתי ערוכה למה שקרה על הסט. אתה מתגעגע למקום הזה של לביים סרט? כן. תן לנו את הסרט הבא. ימים טובים, סיפורו של זאב רווח, עכשיו בהוט ויהודי. אני עולה לבמה, הולכת לכבוש. הקהל... אבל היו לי תקופות שלא אהבתי את החיים. ניסיתי להירות 8 פעמים. לא החזיק. חזרות כל לילה. לא הייתי אימא ללירי. קוק, גמילה, סוף העולם. נקרא לזה נערת הרוק. ריקי גל, נערת רוק, עכשיו בהוט ויהודי. כאילו, היה ממש קשה להאמין שהדבר הזה באמת קורה. עד שתחזור, לא הרבה. ממש מדמיינת את החיבוק ומחכה לו כל כך. דמיינתי שאנחנו נגור פה, מה שאני מקווה שנחזור אליו. האם נדע להיוולד שוב מחדש? שזה מה שיהיה, תושייה ותקומה. אמן.